New York with Hadad Nachash. We did the first one was in SOBs with Saz, Segol, Kamasim Matesha, Why Love. I don't know who I'm missing, but I think a couple of the guys from Hadad Nachash played that one. So we have something very special to start off the show. The godfather of Jerusalem hip hop, Segol, Kamasim Matesha, come to the stage. Thank you for coming. Everybody come closer though. Come to the front. ערב טוב לכולם, צרוך עצמך לכולם, תודה לרוב שתקלט, תודה ללבונטין, די-ג'יי הנדלר, יש לנו היום כמה מופעים מצוינים, בהמשך הערב, בואו נתחיל. הנשיא של הרף, הכי סיוס כללי כי המצב שלילי, אז הם שולפים את הכלי אני מרגיש דספרדו כמו בשיר של האידס השלום מתפרק כמו שיוקו פרקה את הביטלס דם של ילדים, נשפך לנערות נמאס לי כבר לקרוא בגניבי השורות על גנרלים סגנים שלוחצים על ההדק מיום ליום ומרחיבים את הסדק ואין צדק, רק ריח של מוות באוויר מתפשט בעיר כמו איזה גידול ממאיר כשהרופא פולס, הספסוף שולט אפשר לחתוך את המתח עם סכין של ג'ילט, אתה קולט? כולנו חתומים על הצ'ק, אז פרוטקט ינט כדי שלא תחנך אם זה הלאה הוא אקבר או אלוהים גדול סאז, טאבר נפר, כמובן הסגול בויז את יהוד, ירושלים, הדלוד אני שולט בגיטרה ואתם עם האות אולי תפסיקו לחמש דקות את האש שנוכל לספור את הקש ולשחק שש פש, לפתוח שולחן עם פית החומוס וחול להחתים דרכון ולעבור את הגבול אני מסלול? לא אבל עכשיו התעוררתי אז לבונטין יכולים להתחיל עם הפרטי אבל ירושלים צמאה לשלום כמו מים גזענים על הזין בוא נשלב ידיים ונחסל את הרשע וממלכת הפשע וואי לה, די-ג'יי הנדל סאזם פישי וסגול 59 גיב לי סקראץ' בייבי די-ג'יי הנדל Insane in the brain, כמו סאדם חוסיין מאתר על הביטים, חוטא מסקול, טרנינג, סגנון טריף אני רוצה להקיף, לא להקיף רק מנסה להקיף את הנושא מהצד האנושי של הסאדם מהחלום של הבית שלי רואים את רמאללה וגם שם האנשים לא ישנים בלילה וגם שם הילדים מתפללים לאללה מדיניות קורסת, אבטלה מבאסת הסתה נוגסת, צלפים אדם נכנסת פוליטיקאים מהרשות על הכנסת במקום להפעיל את הראש מזיזים את הלסת ואין חסד או תגובה רק פעולות של איבה מיליונים חיים כתגובה לתגובה מפיגוע לפיצוץ, מפיחות לקיצוץ אבל במקום את ההתנחלויות הם מפרקים את הקיבוץ יורד על הברכיים, מסתכל לשמיים ואלוהים אולי יושב בסן פרנסיסקו על המים הוא לא בירושלים וזה ב100% כי אם היו משלמים לי לפי החרוז הייתי שם את הכסף בבנק בבלגיה נפטר מהמלחמה כמו רופא מאלרגיה בינתיים אני על הקנטים נוסע על ג'אנטים מוקף לעם שלם של פסיכופטים פדנטים פנאטים מחפשים רק להתחיל איזה פייט כשבינתיים האזור בורח כמו מנבו אולי אז מעזה לחברון לגן העיר לגן סאקר שאינה מבב פרם עכשיו מה דו פאקר?